בוא נראה עכשיו. את הניסיון ואת ה-3-0 של ג'ורג'יניו. אני לא בטוח שהוא נגע בכדור, מיכאל. אני חושב שהוא נגע בו. 3-0 לבני סכנין, פירס מוגרבי עם הבישול, ג'ורג'יניו יודע למי להודות, הוא מרים אותו על הכתפיים, אף אחד לא ייקח מהם את הנקודות. 3-0, זה כבר הופך להיות ממש תפוסה, רעננה מתפרקת, ממש מתפרקת. טנטן אבל היה ועוד איך היה, שני שערים מתוך השלושה נכבשו מעמדת נבדל, ושער חוקי של רעננה נפסל.